תערוכת צהל נערכת עתה בתל אביב. התערוכה נועדה להפגין את הישגי צהל ב-20 שנות קיומו. אורח הכבוד בתצוגה, הרי הוא מיודענו המיג 007. דגש מיוחד מושם בתערוכה על תפקידו של האדם בצהל. התערוכה משמשת בבואה לכל התחומים שבהם עוסק צהל, הן מן הבחינה החילית והן מבחינת הטיפול בבעיות החימוש והציוד. שתי תאונות אירעו בתל אביב תוך פחות מ-24 שעות. האחת בשכונת רמת אביב הצפונית, שם קרס אגורן מגובה רב. בעת האסון ישב בתא למעלה מפעיל האגורן שנפל עם המנוף ונמחץ תחתיו למוות. בדרך נס לא היו קורבנות נוספים. למחרת נפל בדרומה של העיר הליקופטר אשר עסק אותה שעה בעבודות ריסוס. מדחף המסוק פגע בעמוד חשמל שהיה בשדה והוא נפל במקום. הטייס ניצל. יום הצנחן נחוג השנה בסימן צניחות לים. על חוויות הצניחה מספר נתן. בפעם הראשונה שצנחתי לא פחדתי, לא ידעתי מה זו צניחה. החלטתי לצנוח וצנחתי. אז הוא פעם עם הבאות וכן התחלתי לפחות. חשבתי איך להגיע שלם וברי ליד, חשבתי גם על הבית, על החברה, ואז מגיע השלב שאני חייב לקום, לגש לדלת ולקפוץ. צריך לבצע כמה פעולות באוויר, אבל חבל על הזמן. אני רוצה ליהנות מכל שנייה שאני נמצא באוויר. התחושה היא פנטסטית. אתה נמצא לבדך בין שמיים וארץ. קשה לי לתאר במילים את ההרגשה שאני מרחף לבד בשמיים. הצניחה מסתיימת. חבל. אין דבר, אבל יהיו הצניחות. שמונים איתורים של שגל לספרים מוצגים עתה במוזיאון ישראל בירושלים. שגל איתר בשנות ה-20 חיבור שכתב על חייו, ולפני 37 שנים ביקר בארץ ישראל לשפר את איתוריו לסיפורי התנ"ך. בשנים מאוחרות יותר איתר את משלי לפונטן בספר של גוגול. מועמד המפלגה הרפובליקנית לנשיאות ארצות הברית, מר ריצ'רד ניקסון, הינו מדינאי מנוסה ששימש כבר סגן נשיא. בעת כהונתו זו ביקר בארצות רבות. ב-1959 נפגש עם חרושצ'וב והם קיימו שיחות שכונו אז הוויכוח במטבחו של חרושצ'וב. ב-1960 התחרה על הנשיאות, אך הפסיד בהפרש זעום לג'ון קנדי. We're going to win in November and have an inauguration in January. עתה הוא ניסה על גלי הערצה של מוקיריו, והוא מבטיח להם כי הפעם יזכה בנשיאות. זהו מטוס אל על החטוף כפי שצולם בשדה התעופה של אלג'יר. עם סגירת הגיליון לא נודע על שינוי בעמדתה של אלג'יריה וממשלתה טרם נאותה להשיב את המטוס. כאן נראים חלק מהנוסעים ואנשי הצוות בעת שהותם באלג'יר.
לפני כעשרה ימים נערך באנגליה מרוץ מכוניות. ובעצם, מה לך שכיח ושגרתי יותר ממרוצים כאלה באירופה? אלא שבאותה שעה יצאו במקום אחר עשרות מכוניות פחות חדישות. קצת חורק וקצת דופק, אבל העיקר שזזים קדימה, והגברות האלגנטיות. מכוניות המרוץ, בנות דור הסילון, דהרו ללא רחם. אך רגע רגע, תקלה קטנה ופעוטת ערך. מזיזים את המכונית וממשיכים. השמש זורחת, החמנייה פורחת. עוד שעות הרבה לאחר תום המרוץ המודרני, המשיכו הקשישות הבלות לעשות דרכן במסלולי התחרות. סוף טוב, הכל טוב. מאוחר? אין דבר. מישהו כאן ממהר?